כל עם ישראל יש להם ראשון אחד, לנו יש שתי ראשונות, עוד ראשון, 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 יקס כיסלב. עוד פעם הזדמנות, והזדמנות אפילו יותר, שמעתי פעם איזה וורט אחד מהחסידים, דיברו ראשון, החסידים, יקס כיסלב. זו סי דה אמסר ראשון, ראשון אמיתי, זה יקס כיסלב. הרב רשב כותב במכתב, זה היו עם תחילת מסכו, הוא משתמש במילים האלה שאנחנו אומרים בתפילה בראש השונה. בעולם גם מדברים אלה שעושים ליצון לשמיכה בעד. כדו הסיפור עם רב חיים, רב חיים בריסקר, רב חיים מויזר, מספרים את זה שהוא הקל לשעוס ילג, בראש השונה. האמת היא שפה כתוב משהו הרבה יותר עמוק, זה לא בראש השונה. אשר פודו בשולם נפשייני, ואויר וחייז נפשייני ניתן לוני, זה היום תחילת מסכו. מה זה תחילת מסכו? שליימס עקבונה אמיתיס בבריאס אודם עלי אורץ. הם קולטו את הראשון הרכסידס, הם לא קוראים את המכתב ביום. פה כתוב הרבה יותר מראשון הרכסידס. מה זה ראשון? מה כתוב פה? השאלה ש... הראשונים שאלים, לא מועסן ראשון ביום בריאס אודם ראשון, אוילם לא נברא, נברא אלף תשרה, ראשון שאנחנו עושים, זה כבר יום שישי, אודם ראשון נברא, אבל אוילם נברא בקוף הילל. עוד לא מועסן ראשון עכשיו, מה הנקודה? שתחס הכוונה של כל הבריאה זה אודם, שיבואי דרסת תוירי מצווס, זה תחס הכוונה. זה שנברא עולם זה הכל תופל. עיקרי שיהיה אני לא יחסיס ארץ ועוד מלאי ברוס, זה תחס הכוונה. כי אם שתחס הכוונה, אתה לא יכול להגיד שהיום נברא עולם, זה עדיין לא נברא. כל מה שלא נברא עולם, אין עולם. יש עולם גדול, זה שם דבר. עיקרי שיהיה עולם, שמקיים תורה מצווה, זה תחס הכוונה. בא הרב רשב, והוא כותב אותו מילים, על יתס כיסלב. מה זה אומר? שכל מה שהיה עד יתס כיסלב, זה עדיין לא יתכלס הכוון. זה מה שכתוב פה. זה היום. מה זה זה היום? איזה היום? יתס כיסלב, זה תחילס מסכו. מה זה תחילס מסכו? אוהלם קיים כבר אלפי שנים. אז שום אוהלם קיים כמה ימים. פה אוהלם קיים כבר אלפי שנים. מה זה תחילס מסכו? כי השליימס הכוון האמיתיס בבריאס אודם על היורץ זה היום. זה כמו שכתוב בגמר היום השישי. מה זה היום השישי? כתוב שכל לילם היו תנאיס נגשבורך במעשה ברישיס אם קבלו את התויר המיטה ואם לא מה זה הילם לתויר ובוי. אז כל לילם היו ארץ יורו ושוקוטו. הילם לא יודע מה יהיה ארץ יורו אך שקבלו את התויר ושוקוטו כי כל העולם נברא בשביל התורה. עכשיו זה באופן כללי, אבל יותר באופן פרטי, בפנימיוס העניינים, כי הרב משתמש באותו מילים. אז מתי היו היורו ושוקוטו? יתס כיסלב. יום שישי נברא העולם, נברא אודם ראשון, ואז התחיל עבודה, ומתי העניין הזה נגמר, מתי זה היו בוועדות כבר שככה יהיה בפועל, לא ירד בכוח, ובמתן תורה. וזה תחס הכוונה. עוד אומר, שנתחיל, ואחר כך לאט לאט, עד שהגיע הזמן של מתן תורה, הכוונה של בבריאס עולם, אז התחיל. בפנימיוס, זה מתחיל להתייחס לה. כמו שאנחנו נגיד שעד לא עושה עולם מתנדנד, לא יודע מה יהיה, ועד יום שישי, בכלל כל עולם, כאילו לא קיים, כי התכלס היא אודם ראשון, אז כך זה יותר בפרוטיוס עד יתס כיסלב. כך יוצא. זה היום תחילת מסכו. מה תחילת מסכו? העולם קיים אלפי שנים כבר.